שלום לכם, בובה של מסי, או אולי צעצוע מתוחכם של דיסני. יצאנו לסקירה קצרה של המוצרים הנלווים. המרצ'נדייז, מה מצאנו, איך הוא קשור למונדיאל, יישארו איתי. מסי. כן, מנחם, לא רק מסי, תראה כמה הוא דומה לו. יש לנו פה את ניימר, את אינייסטה, צ'אבי, פויול, כל הכוכבים של ברצלונה. הקונים זה כל אוהדי הכדורגל, זה החל מילדים עד בני נוער וכמובן גם מבוגרים. שמה שמאוד אוהבים את ברצלונה ורוצים את הבובה במיטה. נכון, נכון. אלה בעצם היום כוכבי העל של הילדים, אלה גיבורי העל המודרני. אתה צריך להבין, עולם המרצ'נדייז בכלל זה תעשייה בפני עצמה, אם זה עם דיסני. המועדוני כדורגל עוד הפעם משקיעים היום, זה התחיל עם מייקל ג'ורדן בשנות ה-80 שהפך להיות מותג, ואייר ג'ורדן עד היום הוא בעצם המותג הכי נמכר בארצות הברית ובעולם כולו. הגיע אחר כך בקאם, והיום עוד הפעם יש את כל הספחים האחרים, שזה מסי ורונלדו ונאמר. ואת התעשייה הזאת היא בצמיחה מטורפת, ובכל העולם מבינים שהכסף הולך לשם, בין אם זה דרך הסרטים, כמו שאמרתי, עם דיסני, פיקסאר, כל הגופים האלה בעצם הולכים להרבה מאוד מקומות ששם נמצא הכסף, אצל הילדים, אצל הבני נוער, ולשם גם אנחנו מכוונים. מסי ראה את הדמות? מסי לא ראה, אבל אני יכול להגיד לך שאינייסטה ופויול ראו ומאוד מאוד התלהבו. ומה עם שחקני ליגת העל שלנו? מעירוני קריית שמונה לדוגמה, ששמחו מאוד. אני בטוח, אני יכול להגיד לך שאנחנו לפני ליגת העל, אנחנו חשבנו דווקא על רעיון קצת יותר יצירתי, ואנחנו חושבים שזה ילך פשוט פנטסטי בחנויות. אתה מכיר את הדמות הזו? טוב, אתם תדברו עם הסוכן שלי, כי הוא יחתום איתכם על חוזה. אני חושב שקצת יותר מאשר מסי, אבל בואו ננסה. כל עוד לא תדרוש הרבה כסף, אנחנו איתך.